אוקיי. היום תולדות ישראל, היום העשירי לדצמבר 2014. אנחנו שוב בביתו של נוח ברסקי. רעיון מספר 2 בניר בנים. נוח, היו כמה דברים שאמרת שרצית, שהחסרתי בפעם הקודמת. כן, אז בבקשה. אז דבר אחד, אני סיפרתי בפעם הקודמת שאבא היה בצבא הבריטי, ואנחנו היינו שני אחים בוגרים, אני הייתי אולי בן 13, אחי היה בן 11 וחצי, והיה לנו עוד אח צעיר. והנה הגיע ערב יום כיפור. איזה שנה? בערך. מלחמת העולם השנייה. 43 או 42, משהו. אוקיי. לא זוכר בדיוק. הייתי בן 13, אז הייתי 42. אוקיי. וערב יום כיפור. ואז היו חולבים את הפרות ומביאים את החלב למחלבה. שזה היה מקום ריכוז, שהם היו מקררים את החלב ומאחסנים אותו עד ש... אם זה היה שבת או אם זה היה יום חול, עד למחרת, ואת החלב היו שולחים מהמחלבה בקדים של 30 ליטר לתל אביב, בלי קירור, בלי שום דבר, הם היו נוסעים קרים. אם מכפר ויתקי לתל אביב, ואם מנהלה לתל אביב, זה היה בטח מגיע כבר חם. בכל אופן, הנה יום כיפור, ואנחנו צריכים להספיק. מה צריך להספיק? החלב צריך להיות במחלבה עד כניסת החג. כן. וצריך להביא אוכל, אז היו מביאים אוכל ירק לפרות. ואני ואח שלי בשדה, וזה רחוק, וצריך להספיק לקצור את הירק, להעמיס על העגלה, ולהתחיל לחלוב כדי שהחלב עד כניסת החג יהיה במחלבה. ואני בן 13, אחי 11 וחצי, הייתה לנו עגלה עם חמור, והולכים יחפים בשדות, ברגבים, וכמו בדואים. ואז אחרי שהמסנו את הירק לפרות, כי ביום כיפור לא עבדו בשדות. אז פתאום צץ לי רעיון, אני אומר לאחי, כן, ילד בן 11 וחצי, אתה תיסע עם העגלה דרך הגשר, כי זה דרך ארוכה, ואני כי חצץ שם נחל אלכסנדר, הוא היה הוא עוד היה עם נחל, התרחצו בו והיו דגים והילדים שחו. ואתה תיסע עם העגלה ואני אגיע לשפת הנחל ואני אחצה אותו בשחייה ואני ארוץ דרך החולות, ואני אתחיל לחלוב מוקדם בכדי להספיק עד כניסת החג להביא את החלב למחלבה. באותו יום הצלחנו. לקחתי את ה... נכנסתי למים, שמתי את הבגדים על הראש, ושחיתי ו... רצתי דרך החולות, והגעתי והתחלתי לחלוב, והכל בא למקומו בשלום. ואירוע עוד אחד שמכונן, שזכור לי, היה חורף, אני לא זוכר איזה שנה, ופרצה ברפת מחלת פה וטלפיים. ועל מי זה נוחת? עלינו. אז חלו עלינו גזירות. ילדים שיש להם
פה וטלפיים בערפת, לא הולכים לבית ספר. ומה שהכי חרה לי, המגרשים בכפר ויתקין הם קודם כל קטנים וצרים, בקושי דרך בין משק של 2-3 מטר, משהו כזה, עגלה בקושי עברה שם. לנו היה, אצל השכנים שלנו לא היה. ואנחנו ילדים, ואנחנו צריכים להתמודד עם פרות חולות ולא יכולות לקום, וזה פצעים בפה, ופצעים על הפתומות, ולך תחלוב אותם, ואוי, זה היה, ואנחנו שנינו מנסים להאכיל את הפרות בכוח, ואחר כך למרוח, יש להם פצעים בטלפיים, הן לא יכולות לעמוד, וצריך להאכיל אותם, וצריך להשקוט אותם. וצריך להוציא להם את החלב, כי זה מעיק עליהם. הם גם לא אכלו, לא חלבו, אבל את הפעולה צריך לעשות, וזה פצעים על הפתמות, וזה היה חורף נורא. ימים שלמים העברנו שני ילדים ברפת, וזה זכור לי, זה היה נורא. ומה שעוד רציתי להוסיף, שבתור ילדים, סיפרתי שכפר ויתקין היה איפה שהיום בית חירות ובית ינאי וכל האזור ההוא, האנגלים לקחו והחרימו ועשו שם בית החלמה לחיילים פצועים. אבל התברר לנו בתור ילדים, ואותו דבר היה לאורך החוף, היה במה שהיה שם פעם, מצפה הים, אלה שעברו בזמן, אחר כך ליד מרדכי. זה עכשיו שם, אני חושב, יושבת קריית צאנז בנתניה. הכל היו מחנות כאלה של חיילים בריטים. ושם היו סרטים, והחבר'ה שלי נודע להם. והיו הולכים כל שבת רגלי לנתניה לראות סרטים, ואני דבך, הייתי צריך לשבת ולחלוב פרות. ואני לא יודע, לא הייתה לי תחושה של ילדות דפוקה, שוקה, אני לא יודע מה זה. לא חשבתי שאני מציל את המולדת, אבל צריך היה, הפסדתי כמה סרטים. זה מה ש... וללכת לשחות בים, זה בטח כבר סיפרתי. כן. אולי יצוץ עוד, אז הלאה. אוקיי. אז... והנה פרצה מלחמת העצמאות. בדיוק. אז איפה אתה? אז אנחנו היינו... רגע, תתחיל אולי מ-1947, כ"ט בנובמבר. עם... אז זה מה שאני רוצה לספר, אבל סליחה. היה עוד קודם. אוקיי. הייתה... הלו... תקופת הסזון, עוד היינו ילדים. אבל המתח היה בין מה שקרוי היה היישוב המאורגן והפורשים, אני לא יודע מה, מה שאחר כך היה האצ"ל והלח"י, ואלה לא, שלא סעו למשמעת המוסדות הלאומיים. וזכור לי בתור ילדים שהיינו בגדנ"ע, זה היה אחרי ש... תלו את שני הסרג'נטים הבריטים על יד נתניה. והיה ערב חג המולד, ולקחו אותנו להבטיח, ילדים עוד היינו, אני יודע בני כמה, לנתניה, שלא יודע מה היינו אמורים לעשות לשם, אבל זוכר שבלילה לשכב בקור הנורא של... סוף דצמבר, אני לא יודע אם נגד האנגלים או נגד האצ"ל, אבל זה, היינו כבר בעניינים. והיינו בגדנ"ע, ואחר כך עברנו, הבוגרים יותר, לחיש, שזה חיל שדה, מה שנקרא. והיינו מתאמנים בנשק וסדאות כמעט שלא. אם היה לנו מטווח,
לא זכור לי. אני זוכר שלילה אחד, אולי אמרתי פעם הקודמת, לקחו אותנו להעביר שני ברנים מכפר חיים לכפר ויתקין ברגל. אני לא זוכר, זה בטח היה בקיץ, כי בחורף לא היינו עושים את זה. במקום לקחת עגלה עם פרד ולשים את זה ולנסוע הפרד ירוץ, לקחו איזה שתי כיתות של חיש, ולקחנו, וכל אחד לקח חלק של הברן, והם הגיעו בסוף ליעדם. וככה של ה-29 בנובמבר היינו פחות או יותר מאומנים. ולמחרת היום, ב-30 לנובמבר, היה אירוע, זה בטח שולי מספר לך גם כן. יכול להיות, אבל זה לא משנה. ב-30 לנובמבר לקחו אותנו לכפר גליקסון. כי בכפר גליקסון היה איזה אירוע שזה גפיר, ראה איזה פרש שעולה מכיוון כפר קרה לכיוון הקיבוץ וירה בו. ובעירייה אחת הצליח להרוג אותו. ואת ההורג הזה, לימים נפגשנו בארבל, שהיינו גם, יעל ואני, אחרי הנישואים, היינו כמה זמן בארבל, ושם פגשנו את הבחור, עזרא סופר, שהוא אמר שהוא היה האיש שירה בערבי. ומאז למעשה, אני הייתי מגויס. וישבנו בכפר גליקסון כמה שישבנו, ולקחו אותי, שלחו אותי לקורס חובשים. אז היה הקורס האחרון של ההגנה והראשון של צה"ל. התחלנו ברמת הכובש, אני חושב, וההמשך היה בדורה, כי כבר אז האנגלים לא היו כנראה, או אולי, לא, הם עוד היו, אבל עברנו לדורה ושם נגמר הקורס, חזרתי הביתה ואני אמרתי ש... ואז חילקו כבר את היחידות לחטיבות. חטיבה מספר אחת הייתה גולני, חטיבה מספר שתיים הייתה כרמלי, חטיבה מספר שלוש, אני לא זוכר, קרייתי הייתה מספר ארבע, חמש הייתה גבעתי, שש הייתה חטיבת ירושלים, שבע הייתה שריון, נדמה לי, ואחר כך חטיבה שמונה היה שריון, תשע הייתה חטיבת עודד, עשר הייתה חטיבת הראל, ויפתח וחטיבת הנגב היו 11 ו-12. ואמרתי שאני לאלכסנדרוני לא רוצה ללכת. ואז התפנה מקום, אמרתי אני רוצה ללכת לפלמ"ח. ואז התפנה מקום בגדוד שניים של הפלמ"ח, שזה היה שייך חטיבת הנגב. אחד שהיה איתנו בקורס חובשים, הוא נשלח אחרי הקורס ליד מרדכי, אבל הוא היה שייך לפלים, ואני החלפתי אותו. ואותו בחור, לאחר שנים, הוא היה מפקד האונייה אילת שטובעה על יד אל הריש. פעם אחת נפגשתי אותו לאחר הרבה זמן. בכל אופן הייתי שם, הגעתי ליד מרדכי, והפלוגה שלנו הייתה יד מרדכי וגברעם.
בהכרזת המדינה את הטקס של לא זכור לי שראינו, אבל הרגשנו למחרת שמטוסים מצרים התחילו כבר להפציץ ולרדת עלינו. רגע, מה קרה בתקופה שמחפתת בנובמבר, מ-47? הייתי בקורס. היית בקורס. הייתי בקורס, שזה ערך לפחות שלושה. אתה יכול לספר קצת על הקורס? מה עשיתם? מה היה שם? הקורס הוא התחיל ברמת הכובש והיה... נדמה לי שהמפקד היה דוקטור דרייר, ואחרי, זה היה קורס עיוני, לא זכור לי בדיוק לפרטי פרטים מה היה, ואחרי הקורס העיוני, שלחו אותנו לעבודה מעשית, ואז עבדנו חודש וחצי אולי בבית חולים. איזה? עבדתי ברוטשילד, זה היה בחיפה. ואז היה בדיוק... היה הפיצוץ במרכז המסחרי בחיפה למטה, וזה היה כמה זמן אחרי שהיה הטבח ברפיינרים, שהרגו שם נדמה לי בסביבות 40 איש. לא זכור לי כמה, אבל אני חושב שאנחנו באנו, אז היו עוד הפצועים שם, אבל האירוע עצמו לא היה. הפיצוץ בעיר התחתית, זכור לי שהיה, אבל האירוע בבתי הזיקוק, בכל אופן את הפצועים פגשנו שם. ועבדנו משרה של אחות שם. פה סיר ופה זריקה, למדנו לתת זריקות, והיינו נוכחים בניתוחים, כן, ולא עלינו, הוצאנו נפטרים, איך אתה יכול ללכת לאכול שאחרי שסחבת מת? ואז היו גם ניתוחים אזרחיים. מישהו בא עם קילה וכל מיני כאלה. ואז יש הסיפור המפורסם על המנתח דוקטור פייזר, שהיה... המנתח הראשי של בית החולים, הוא היה יקי. ויום אחד הוא כעס והוריד לאחות סטירה. אסור היה להרגיז אותו. ואז מה עושה האחות שמקבלת סטירה? הולכת ומביאה לו כפפה אחרת, כדי להחליף את הכפפה הלא סטרילית, וממשיכים בעבודה. ואני חושב שהבן שלו הוא בסורוקה היום, יש פייזר אחד בסורוקה, אני לא יודע אם זה... זה בטח שייך למשפחה, אבל אם להגיד שזה הבן או הנכד, שיסלח לי. זה היה, ואחר כך חזרנו לעוד פרק זמן של סיכום, אז עברו כבר את השלושה חודשים האלה, משהו ככה, וישבתי עוד איזה זמן בבית עד שהתפנה המקום ביד מרדכי, ובאתי לשם. והיות והתחילו הטיסות של המצרים מעל הנגב, אז היינו נוסעים בשיירות, לא היה נוסעת מכונית בודדת. אז סביב יד מרדכי היו כמה יישובים.
אז לא סיפרתי שבכדי להגיע לנגב, אז איפה שהיום ברור חיל, ממול יש, מצד מערב לכביש, יש שם כמו יער אקליפטוסים כזה גדול. שכן שם הכפר הערבי בררה. וזה היה כפר גדול באותם ימים. אמרו שהיו שם 5,000 איש. ובכדי להגיע בשיירה לנגב, עשו עיקוף ענק בכדי לא להתקרב לכפר הזה. ובמאמר מוסגר, בכפר הזה, לאבא שהיה בצבא הבריטי היה ידיד, שהוא היה נהג מונית, והוא היה גם כן מחשב יקה. והוא יום אחד נסע, אני לא יודע אם, כי כביש מבאר שבע או מעזה היית צריך לנסוע או דרך כביש אשקלון או דרך כביש שנוסע משדרות היום ויוצא ליד הודיה שם, שבמלחמת העצמאות קראו להם, איך קראו? בצומת הזאת, אני לא זוכר עכשיו בכל אופן הוא עבר, החבר של אבא, דרך הכפר הערבי הזה, והם קראו בור בכביש, והוא נפל לתוך מלכודת ושם הרגו אותו. וזה זכור היה לי שברר זה כפר. ואז התחלנו לנסוע בשיירות. הריכוז היה במרעם. שם היה מטה של הגדוד. אם זכור לי, המטה היה איפה שהבריכות של מקורות שם, במעלה הגבעה. אני לא כל כך זוכר בדיוק, אבל כי לא היה לי איתו הרבה קשר. לא... הגענו לנרעם וישבנו שם בטרנזיט. לא מכונית טרנזיט, עד שתהיה שיירה ליד מרדכי. אז היו שם מספר כפרים, היה שם, אמרתי, ברר, והיה אלג'יה, והיה ברברה, והיה דיר סנייד, זה שממש איפה שארז היום, ודימרה ונאג'ד. היינו נוסעים, ובגלל המטוסים היינו נוסעים בשיירות, בערבים. אז הייתה לי מיטה ביד מרדכי, והייתה לי מיטה בגברעם. ומאחר שהנגב כאילו כבר היה במצור, כביש החוף היה מאוכלס כולו בערבים, האנגלים לא היו לטובת היהודים, ובמשקים כל התוצרת למעשה נשארה בבית. היית עושה ארוחת בוקר ביד מרדכי, היית מקבל ארוחת בוקר לארג' כזה, כי מילא התוצרת לא נוסע, החלב, הביצים, אני יודע מה, הכל היה. גברם לעומת זה, הם היו יקס. או, נדמה לי שגם היו הולנדים, אני לא זוכר בדיוק. היית מקבל או חצי ביצה, או חתיכה של דג מלוח. והם בתור יקס, גם קפה נתנו לארוחת בוקר. וקפה זה לא בשבילי. אני לא יודע מאיפה.
השגתי ארגז של קופסאות בוליביף. אתה יודע מה זה? כן, ודאי. אז לך, לך, לך לחדר האוכל. ותקבל חצי ביצה. ותשתה קפה שאני לא שותה קפה. מה יותר פשוט, זה אחרי לילה שנסענו ופה ושם, מה יותר פשוט, לפתוח קופסה בולביף ולאכול כמה שאתה רוצה, לזרוק את העודף וללכת לישון. וזה מה שעשיתי. לאחר, אני לא זוכר כמה זמן, ואני הייתי החובש הפלוגתי. החלפתי את יצחק, הוא אחר כך היה שושן שחזר לחיל הים, אמרתי, והרבה לעשות לא היה, אז היינו יוצאים ביום לאבטחת שדות, אז היה תקופת האביב, שכחתי לספר. תקופת האביב, וקצרו חציר והנה יום אחד אנחנו מבטיחים, בגברם זה היה, ונסעתי עם הסמך מפה, יוסי אבוצ'יז. נסענו במשוריינים, החבר'ה קצרו, אני לא זוכר אם הם קצרו בטרקטורים או בבהמות, אבל אנחנו נסענו הלוך חזור לכיוון כפר ערבי בשם אלג'יה. אני חושב שם יושב היום הכפר המושב גאה, כי זה מתאים בשמות, אלג'יה קרוב. ופתאום נסענו על שפת ודי, ופתאום אני רואה שיוצא מהוודי עדר. אני אומר לה, סמך מפה, אם יש עדר, אז בטח יש גם רואה. סתם לא הולך עדר לבד. אז התעכבנו. ופתאום אני רואה שיוצא מהוודי יצאו הכבשים החוצה לשטח, פתאום אני רואה שיוצא תלה. ופתאום יוצאות שתי ידיים ולוקחות את התלה למטה. אני אומר לו, יש פה מישהו. ומסתובבים פה ושמה, ואז אני לוקח את הרובה שלי, היו עלו חררים כאלה שם, אם אתה יכול לראות אותם במשורמנים בדרך לירושלים. וליתר ביטחון, ישבתי עם באיקון. מזל שלי שהקדמתי את ההוא, כי ההוא ישב עם הרובה אליי. אז הוא נפגע. הצלחתי. ואחרי שיריתי, אז הולכים לקחת, אני אומר, היה לו נשק, והולכים לקחת את הנשק, כמו שפותחים את הדלת האחורית של המשוריין, אז עומד על יד ענק כזה, ומרים ידיים. מסתבר שהם היו שניים. הוא יכול היה להשחיל רימון כמו כלום פנימה. ואז לקחנו אותו, גם את הנשק וגם אותו, ואני חושב שלשי היה, הבאנו אדם לחקירה. להגיד לך מה היה הסוף שלו, אני לא יודע.
אנחנו את שלנו עשינו. רק לא סיפרתי שהגענו עם השיירה ליד מרדכי, שזה היה ערב או שני ערבים קודם לסתר פסח של 48. וזה היה אירוע שלא ישכח ממני. איך בתוך כל המהומה ותוך כל הזה, הייתה שמחה באמת. ואז היו כמה עיריות, זה לא היה, חדר אוכל היה בצריף כזה. אז יצא ממם אחד וחזר, אבל השמחה המשיכה באמת, ממש. לימים אני נכנס בכלל, אני סוטה. לקחנו למושב פה גזבר שכיר. והוא... אמרתי לו שיש לי יחס מיוחד ליד מרדכי. אני אומר, כי הייתי שם. ואז אני מספר לו, ההמשך יבוא בשלב אחר, ש... על הליל הסדר של 48, אז הוא אמר לי, כולם מדברים על זה. כי זה היה... להם היה... וגברם קיבלת חצי ביצה. מזל שאת הסדר עשינו שם ולא שם. והתחילה מלחמה. וחלק מהפלוגה הייתה נצורה ביד מרדכי. ואני עם עוד אנשים היינו בגברעם, ואז היית פעם במוזיאון ביד מרדכי. כן. אז אתה רואה שם את הקריאות המצוקה של האמת, תתעזרו בזה, נשלח לכם תגבורת, פה ו... ו... שכחתי. אמרת שחלק היו ביד מרדכי. חי, וחלק בגברעם. גברעם. אבל... אתה היית בגברעם? אמרתי לך, הייתה לי מיטה פה והייתה לי מיטה פה. לא, אבל כש... באותו מקרה הייתי בגברם. אבל שכחתי לספר קודם לכן, לפני שהתחילה המלחמה, אני לא יודע למה, ואני לא יכול לתת הסבר. אז התחילה המנוסה הגדולה של הערבים מיפו, ואולי מ... מגדל, שזה אשקלון, התחילה, לא, אשקלון לא, יפו, וכל ה... נסו דרומה, לכיוון עזה. וכשהם נסו דרומה, נסו דרומה. אבל משום מה, מכוניות ריקות לא נתנו לעבור, אני לא יודע למה. כי ההיגיון שלי, לו היה בא עוד פעם עושה נגלה נוספת. אולי בעזה היו היום יותר אנשים, אבל... ואז הם היו מנסים לנסוע לעשות עיקוף דרך הסודות, פה שם, ורדפנו אחריהם. ואז הגיע, והיה לי מ"פ, ג'ינג'י. ב...
קראו לו גרשון דובנבוים. אבל הוא היה נקרא בפי החבר'ה דבמבם, כי הוא בא עם תעודת זהות, ושוטר ערבי ניסה לקרוא, אז מדובנבוים יצא לו דבמבם, וזה נדבק לו. וכשעצרנו את התנועה, אז הגיע, אז עוד היו אנגלים בארץ, הגיע איזה קפטן אנגלי עם שיניים כאלה, קראו לו חפרפרת, והודיע חגיגית שאם אנחנו, הוא בא עם משוריין, two pounders, שאם אנחנו לא נותנים למכוניות לעבור, אם אנחנו עוצרים את התנועה, אז הוא יורה במגדל המים של המשק. אז דבר אומר לו, תראה. תראה. הוא היה עם כיתה, עם מה, מה, כמה אנשים היו אנגלים? מספיק שהוא בא עם רכב קטן ועם מכונית, עם אוטו משוריין ששולח כמה פגזים, ו... חגיגה מתחילה. הוא התחיל לראות? לא. הוא אמר לו, תראה. אז הוא לא יראה. אבל... יום אחד, אני לוקח חלק מהדברים אחורה, יום אחד, קמתי בבוקר, הייתי אז באותו לילה ב... יד מרדכי, ואני מסתכל דרומה, ואיפה שיושב היום נתיב העשרה, הייתה גבעה, גבעת חול כזה. היום לכבוד המושב כנראה אישרו את זה קצת, זה לא כמו שהיה עד. אני רואה תנועה של אנשים. הלכתי למפה, אמרתי לו, תראה, יש שם דמויות חשודות. כמה להגיד לך זה היה? אולי 2 קילומטר. קשה לי היום להעריך את, את הטווח שהיה. בכל אופן ראינו אנשים שמסתובבים בשטח. אז הוא אומר לי, בלילה נצא ונעשה פטרול סיור אלים. אני לא ידעתי בחיים שלי מה זה. אז הוא אמר, אבל מה? באותו בוקר הייתה צריכה לצאת משלחת של האום, אני חושב, לכפר דרום להוציא פצועים. ואז הם נסעו דרך כביש החוף, והגיעו לכפר הערבי, כמו שאמרתי קודם, קראו לו דיר סנייד, איפה שהיום יושב ארז. הייתה שם תחנות רכבת. והסתבר שזה היו המצרים. שזה? המצרים היו שם. והם לא נתנו לשיירה הזאת לעבור להוציא את הפצועים. בשיירה הזאת, בין השאר, היה איש יד מרדכי, ידיד שלי, גרישה קראו לו, גרישה מרחב. לימים הוא היה האחראי על השחזור, אם אתה מכיר, אתה מכיר את השחזור ביד מרדכי? לא מכיר. אני יודע מה מדובר. ששם רואים דמויות של אנשים. ראיתי צילומים של זה. בקיצור, אז לא הימים שלכל ילד מושתן יש טלפון בכיס שיכול. הוא רואה את החיילים המצרים, והוא רואה כמה, והם
אין לו איך להעביר את הידיעה אחורה. מזל שהם לא נתנו לשיירה לעבור, והם הסתובבו וחזרו, ובאותו לילה הוצאנו את הילדים ואת הנשים, העברנו אותם לרוחמה. מיד מרדכי? מיד מרדכי. אתה לא הוצאת אף פעם, לא עקרת אף פעם ילדים מבתיהם, בשביל לחוש את התחושה הזאת. לא זכור לי. בכל אופן, דיברתי קודם על הגזבר שהיה צריך להיות, אז הוא אומר לי, ולאחר מכן נוצר לי הקשר עם מי שאחראי על המוזיאון שם, על כל הזה, אילן, לא תגיד לי שהוצאת אותנו בלילה. הוא אומר לי, הוצאתי אותך בלילה, כל אחד בנפרד. זה הייתה חתיכת דרך, אתה נוסע בלילה מיד מרדכי בשקט. זה עוד היה לפני שהתחילה, לילה קודם, למחרת כבר התחילו ההפגזות. לילה קודם הוצאנו את החבר'ה הקטנים, מי ש... והעברנו אותם לרוחמה. מרוחמה לאן העבירו אותם, אין לי מושג, אבל... את הילדים הוצאנו. ואחרי כמה ימים אני לא... במרחק כל כך הרבה, אני לא כל כך זוכר. למחרת התחילה ההפגזות וההפצצות על המשק, ואנחנו עם... זכור לך, התוואי, יש הכביש שהולך מאז הצפונה, ממול יד מרדכי, אחרי 2-3 קילומטר, יש רכס של גבעות קורקר כזה. ואנחנו עומדים שם ואנחנו רואים שיירות, שיירות, שיירות של מצרים נוסעות צפונה, ובאותו זמן גם מפגיזים את המשק. אם זה זכור לי טוב, כי את השיירות אני זוכר, ובאחד הימים עמדנו שם על הרכס הזה, והיינו אמורים או לעשות תוכנית, איך, הלוא הם ביקשו עזרה, איך להיכנס או איך... לא דיברו עוד על... נטישה. מה לעשות, באותו מקום נפצעתי. חטפתי כדור ברגל. איך, מה? פתאום? כדור טועה? מה זה? אולי זה מכוחותינו, אולי זה... ועוד לפני כן עוד הספקתי להוריד דגל של של הפלסטינים. את הדגל של אש"ף. עוד בין... כבר עם ליד מרדכי היה פרדס, ואליו התנוסס דגל של פלסטין, של אש"ף. אש"ף עוד לא היה? עוד לא היה, אש"ף. אבל הדגל ישנו והדגל אצלי בבית. באמת? כן. ונפצעתי. אני לא יודע איך הוא שרד, כי נפצעתי, אז לקחו אותי... לא דרך גברם, נניח ששם היה חלק מהחפצים שלי, לקחו אותי ישר, קיבלתי כדור, אני יודע, 2-3 סנטימטר מתחת לברך. אולי היה להם צלף שם, אני לא יודע. היית לבד? עמדת לא, לבד? לא, עמדנו כל המטה כולכם... הפלוגה. ורק אתה נפצע? ואני נפצעתי. ואני לא מאמין שמישהו מכוחותינו ירה. אין לי מושג, אני לא התעמקתי בזה. ואז... זה הייתה פציעה קשה? לא. מה זה? כאב, כאבי תופת. כאב, אבל יכולת ללכת? לא, כדור נכנס מכאן ויצא מכאן.
ואז לקחו אותי לגיבים. בגיבים היה בונקר כזה, שם ממש ליד שדה התעופה הזמני, שקראו לזה שדה התעופה של נירם. ברור לי שחלק מהחפצים נשארו שם, כי יצאתי ככה. אבל איך הדגל הזה בא איתי, אין לי מושג. ובמאמר מוסגר, אני לא יודע לאיפה להכניס את זה, מאחר שהיינו ביד מרדכי על... במתכונת כמו חברים. כמו מה? חברים. אכלנו בחדר האוכל, שמרנו, ואני יודע מה, יצאנו, ופה התייחסו אלינו יפה. היו דברים, וכשירדתי לנגב אמרו לי, תסמן את הבגדים שלך, בכדי שזה ינתן לכביסה, ידעו למי להחזיר. זה במאמר מוסגר, אני לא יודע. והנה לאחר... זה היה מאי 48, פחות או יותר, אולי אפריל. לפני ההכרזה. זה, כן, זה בערך, באנו ערב, אני לא זוכר בדיוק מתי היה הסדר באותו זמן, אבל בכל אופן, קר לך. לא, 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 לא. ומה שאני רוצה לומר לך, שהנה, כשאני אמרתי ביי, זה היה, אולי אתה רוצה משהו לאכול, לשתות משהו, לא, לקרסם? לא, אני ממש בסדר. הנה הדגל, רגע. זה מאז. ממל. איזה דגל מדהים. אתה רוצה לצלם את זה? אני לא רוצה, אני כבר מצלם. אני ואיה, מה יהיה איתי? רגע. לא חשוב, זה בסדר. זה יסתדר. תודה. יש פה עוד סיפור, אולי יגיע גם את זה. מה זה? המכנסיים. כן, זה מה שרוצה לספר לו. עכשיו? אוקיי. מאחר שזה שייך ליד מרדכי, שקיבלנו שם את כל השירותים, ואני הייתי פצוע, ושכבתי כמה ששכבתי, ואני אומר לך, אני לא יודע איך, יצאתי מהשדה, לקחו אותי למקלט בגיבים שם, וחיכיתי, חיכיתי להסעה, אני לא יודע מה, לפינוי, לשד יודע מה, בית חולים לא היה, שלחו אותי ככה, הייתה שיירה צפונה, לקחו משוריין, שמו לי קצת קש על הרצפה, ושלחו אותי צפונה, על... בתפזורת ככה, אפילו לא אלונקה. אבל לאן? צפונה לתל אביב, הגעתי ל... על יד הסוט, אני לא יודע, אני לא מכיר, לא הכרתי תל אביב. הדסה. איך? הדסה תל אביב. על יד, היה שם, על יד, הדסה, היא אומרת תל אביב, היה על יד זה בית המורה, שכנראה גם גייסו אותו לטובת העניין. ולימים אמרו לי, אתה פצוע רגל לא כך מסוכן, היו הפצצות, יותר טוב שתלך הביתה. וחזרתי הביתה. לכפר ויתקין. לכפר ויתקין. איך אתה מגיע מהדסה לכפר ויתקין? אמרתי להם שברחוב נחלת בנימין איפשהו, יש לכפר ויתקין משרד. שם היה... לשם היו מביאים שהיו צריכים אולך... למקול, אני לא יודע מה היה. המסעית של כפר ויתקין, לפני שחזרה הביתה, עברה דרך המשרד הזה. ואז שלחו, אז קיבלתי כבר חולצה,
תכלת, ונימה לי זוג מכנסיים, ושלחו אותי לכפר וידקין, והביאו אותי למסעית, והמסעית הורידה אותי על יד הבית, ואני בלי מקל, בלי שום דבר, ככה, אני קופץ על רגל אחת, ואמא שואלת, מה? הלכתי עם רגל כפופה. אמרתי לה, הורידו לי רגל. זה... טוב, זה בשוליים. ואז... נפצעתי, ולימים יד מרדכי נפלה או ננטשה. וזה היה במאי 48. מאי אני חושב, משהו כזה, כן? ואני עובר לתקופה אחרת, אבל זה שייך למשק. בסוף ינואר 49, בחנוכה 49, השתתפתי עם זה, אני לא אומר איך ומה, אבל זה יגיע לאחר מכן. הגעתי לחטיבת הראל, וחטיבת הראל השתתפה במבצע חורב, שהיה בסוף ינואר 48. זה מה שרציתי לדעת. זה רציתי בהמשך, אבל לא חשוב. אבל זה אני מדבר עכשיו על יד מרדכי. וישבנו יום אחד... רגע, עכשיו אתה בחטיבת הראל? הגעת לחטיבת? לא, לא, לא. זה עוד אני... אני לא יודע איך לשלב את זה, אבל... זה פשוט מאוד. אתה רצה לחזור, והנגב היה... נגב היה נצור. אם ידעו לך, ואי אפשר היה, ישבנו... לא, תן לי לספר את זה, ואחר כך השתלשלו את הדברים הלאה. אוקיי. היה מבצע חורב, ואני כבר איש חטיבת הראל, בגדוד הרביעי. יום אחד אנחנו יושבים בבאר שבע, עם החברים שלי, היה יום שמש, דווקא אז גם היה גשם נורא ירד שמה. ופתאום אני רואה חברים שלי מכפר ויתקיל שהיו בגדוד 89, אני שומע שמישהו צועק, תגידו לעמוס שנוח פה. הספיקה הצעקה הזאת, ואני רואה את עמוס בא עם זוג מכנסיים. מי זה עמוס? בן כפר ויתקיל. עמוס... עמוס אחר, עמוס. תגידו לעמוס שנוח פה. מה מתברר? שהם בחטיבה 8, בגדוד 89, כבשו איזה משלט של המצרים, והחבר'ה שלנו לא התביישו, חיטטו בחפצים שלהם. ומה הוא מוצא? זוג מכנסיים. שמה רקום עליהם? נוח. נכון? אמת? נוח. זה היה הסימול שלי במכבסה של יד מרדכי. אז המצרים כבשו את יד מרדכי ועשו פשיטה על המכבסה ולקחו חפצים. ועמוס דאג, תבין, בכל חזית הדרום היה נוח אחד. והם החליטו שזה שייך לי, והם קלעו למטרה. הנה, ואתה יודע כמה מכנסיים, כמה... לא, כמה סיפורים סיפורים, אבל מנהל המוזיאון של יד מרדכי, שנים רדף אחרי שניתן לו את המכנסיים האלה. ובסוף זה יגיע אליו, את מי זה מעניין. גם שם זה לא... כמו שהסרט הזה, זה יהיה מונח ולאף אחד לא יהיה אכפת. בקיצור, באתי פצוע לכפר ויתקיל,
אמרו לי, במקום שתשכב בתל אביב המופצצת, כי אז גם הפציצו את תל אביב, עדיף שתהיה בבית, ונסעתי עם המסעית הביתה, והיה לנו שם רופא. והוא אמר, אין מה לעשות. צריך לחכות. והיו לי כאבים נוראים. ואני בתור חובש שהיינו בבית חולים, ראיתי איש קטוע רגל, שהוא ביקש כל הזמן להרגיע, סמי הרגעה בשביל... היום קוראים לזה נרקוטים. וכשהוא נתנו לו, אז הוא אמר, זה לא מה ש... אולי הוא רצה מורף, הוא הרגיש כבר שזה לא עובד. ואני מזה פחדתי נורא, שאני אקח תרופות נגד כאבים, שאולי חלילה אני אתמכר לזה. אז התייסרתי. אבל אחרי חודש, לא יכולתי לשבת כבר בבית, וחזרתי. לאן חזרתי? בחוב רוטשילד, 56, אני חושב, בתל אביב, היה משרד של הפלמ"ח. ושם היית מתייצב כל יום, וחיכינו לו שהרעש תרד לנגב. ואיפה ישנו? חלק הזמן הייתי אצל ידידים של אבא. היו דווקא קרובים, אבל משום מה אליהם לא הלכתי. וחלק הזמן נתנו לנו איזה מרתף. לפעמים היו אומרים, היום תצא שיירה מרחובות, היו לוקחים אותנו לרחובות. יושבים, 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 ושום דבר לא קרה, ומחזירים אותי חזרה לתל אביב. ובאחת ההזדמנויות, שהיינו בתל אביב, בא מישהו, רץ בעול, צריך לשמור על מטה הפלמ"ח. באנו שם, מתברר שאלטלנה בוערת. זה היה סמוך, זה לא רחוק היה. אני לא... חשבו שאולי אנשי האצ"ל יתקפו או... לא קרה שום דבר, אבל באותו לילה לקחו אותי עם עוד כמה אנשים כדי לעצור את אליהו לנקין, שהוא היה, אני חושב, מפקד האלטלנה. מי שלח, מה שלח, אני לא זוכר. לקחו אותנו כי היינו חבורה של חצי נכים כמוני, ותפסו אותנו ועצרנו אותם. לאן הלך, מה, לא זכור לי. ואז אני זוכר שכשהייתי בבית ו... ישבתי פצוע ו... וחשבתי על ה... איך נסתדר עם כמויות החיילים שהמצרים שראיתי ממש מדוכדך. ואז כנראה, כדי לשפר לי קצת את המצב רוח, אחת הבנות מהכיתה שלנו התחתנה. עם בן המושב, קראו לו אז אברהם שטרן, לימים הוא היה שביט, הוא היה מאנשי השייטת, והוא בא וכנראה כל החבר'ה היינו בצבא, ואני הייתי בבית, בא, אני זוכר, הוא בא לקח אותי ככה,
‫המיס אותי על הג'יפ, ‫וחיתנו את עמליה ואת אברום. ‫שניהם כבר לא עלינו אינם. ‫ואני חוזר לתל אביב, ‫היינו כמה שישבנו פעם לרחובות, ‫חזרה לתל אביב, ואתה בא למשרד של הפלמ"ח, ‫והם נותנים לך דמי כלך, דמי כלכלה 56 גרוש ליום. לך תתקיים מזה, לך תתפרנס מזה. שרדתי. עד שיום אחד אני פוגש חברים שלי מכפר ויתקין, שאני הייתי, חיכינו לשערה וחיכינו וזה לא זז. מה שכן צריך לומר, כי למעשה המצרים הגיעו עד אשדוד היום. אבל מצד שני הם הגיעו מאשקלון עד חברון. הם ניתקו את הארץ. ובכדי להגיע לנגב, או שהיו היו אז סקיימאסטרים, מטוסים. היו או מטיסים, או שהיו מסתננים דרך המוצבים של המצרים. אבל כנראה אני לא הייתי בין אלה שאמרו לי שאתה צריך להסתנן, ואז פגשתי את החברים בכפר ויתקין, ואומרים לי, בוא אלינו לגדוד הרביעי. אצלנו שמח. לא ידעתי מה הלך את כל סיפורי הגבורה שהיה להם. בקטמון, בנבי סמואל, בבית מחסיר. כל הקרבות האלה, הם לא אמרו לי. אצלנו שמח. מה היה לי לקחת? כלום. אז עברתי מתל אביב ונסעתי איתם לסרפנד. ‫והכלסו אותי, ואז הם היו שייכים ‫למחלקת הקשר. ‫והתחלתי לעבור קורס קשרים. ‫ואז היו... מה... הודע מה... איך זה, איך... הודעה עוצמת אותותיי. אצלנו זה יצא, הודיע מה מצב עצמות אבותיי. לא הבנתי. הנועל היה, הודעה עוצמת אותותיי. איך אני נשמע? עוצמת אותותיי. בקשר. בקשר. הודעה מה מצב עצמות אבותיי. ‫זה החכמים. ‫ואז יום אחד עובר בחור אחד ‫שרואה אותי במחלקת הקשר, ‫והבחור הזה לא היה אחר ‫מאשר אברהם קלר, ‫שהוא היה חובש האגדי מסן סימון. ‫שנינו היינו בקורס חובשים. ‫והוא... ‫הוא אומר לי, חד משמעית, ‫אתה כשר לא תהיה. ‫אתה מפה יוצא חובש, ‫לך לפלוגה א'. ‫והוא, האברהם הזה, ‫הוא היה שייך לחיל הים, ‫הוא הלך לקורס חובשים, ‫אבל ההבדל, הוא היה פליט שואה. ‫והיה לו המספר על היד. ‫והוא עבר בסן סימון את הפצועים, ‫הלו חשבו, חלק יצטרכו להשאיר, ‫מי שלא יכול ללכת, ‫הפצועים ממש שלא יכלו ללכת, ‫חלק ילכו וחלק יישארו ‫כל אחד עם רימון, ‫חלילה לא ליפול בשבי.
והוא ששרד את זה יגיד מי לחיים ומי למוות. זה סופר לי עליו. ואז הוא אומר לי, אתה עובר לפלוגה א'. נו, סופח לי, עקרו אותי עם החבריי ועברתי לפלוגה א', וישבנו כמה שעה, זה היה בצריפין, היום צריפין, אז היה סרפן, שם הושבעתי לצהל. ואני חושב ששם, קצת מאוחר יותר, קיבלתי את המספר הצבאי שלי. אבל לו הייתי נשאר עוד קצת בחטיפת הנגב, בטח המספר שלי היה הרבה יותר קטן ממה שהוא היה שם, אבל זה במעמד מוסגר. ואחרי שישבנו כמה שישבנו, יצאנו לבית ג'יז. בית ג'י זה איפה שהתחיל הדרך בורמה. אתה יוצא מכביש מסמיע לטרוד, יש. פעם היו יוצאים משם, היום אתה נכנס לדרך בורמה דרך קיבוץ הראל, אבל אז היו עוברים דרך הכפר הערבי בית ג'י, ושם התיישבנו. וכמו שישבנו שם, אז היה נהג אחד מכפר ויטקין, עמוס ורדי, עמוס אחר. והוא, הייתי, אני יודע, אני לא זוכר, עם סנדלים אולי, אולי יחף, עם גופיה. הוא אומר, יאללה, נוסעים לתל אביב. נאכל גלידה, נחזור. ואז היינו כמה שהיינו בבית ג'יז, ועברנו אחר כך למשלטים. ואנחנו היינו במשלט שהוא מערבית לשער הגיא. ממש, הוא יושב על שער הגיא, אבל קצת דרומה. אם אתה היית שם, אתה מכיר את האתר הנצחה של הגדוד החמישי שצופה עם המבצעים שלהם. אנחנו ישבנו למטה. שם עברה דרך בורמה, ממש. ואז הקימו שם את צינור המים. בהתחלה הוא היה אלי. מטה הפלוגה ישב ליד הדרך, תחת עץ תאנה ענק, שהיה לידו בור מים. והפלוגה לסירוגין עלתה על הגבעה למעלה, זה הר למעשה, התחלפו בשמירה על המשלט, והשאר הכוח התאמנו היו בינינו, זה גם סיפור. כמה גחל. גיוס חוץ לארץ. גיוס חוץ לארץ. אבל היו לנו גם הכשרה. קראו להם הכשרת יגור. לא נתקלת בהם. אלה היו ילדים שרדי שואה. באמת, עודים, מוצלים. והם
באו לארץ, אני לא יודע איך ומה, הם באו בקבוצה מפולין ליגור. חלקם היו מפולניה, אחד היה יקן, והם באו עם הכשרה של ילדים שעלו מסוריה, שהם היו הכשרת בית אורן. הם כאילו היו הכשרה אחת. בשביל להסביר לך מה זה ילדים, בחורה אחת השתחררה שהייתה בת 17. ואמרו להם במשרד הביטחון, אתם רשאים לא להתגייס. אין לכם, אין שום סיבה, שום עילה לגייס אתכם. כי, אבל היות והם היו הכשרה, והיה לנו בחטיבה אדם אחד שקראו לו בני מרשק, הוא בא וניפח להם את הראש, והם התגייסו. והיו כאלה שהרובה היה יותר גדול מהם. לימים, אני חורג לגבי אחד מהם, שמוליק אחד. שאחרי שהם השתחררו, הם הלכו והתיישבו, הצטרפו לגרעין והלכו למשאבי שדה. אחד מהם קראו לו שמוליק, והוא היה נהג של האוטובוס שהלך ברבבים משאבי שדה על הקו. אני צריך לספר לו איך הוא היה קרוב שלנו. איך? לימים השמוליק הזה, הנכד שלו נסע לנכד של בת דודתי. ואיך שלא יהיה בכדי, זה היה פגישה, לא חשוב, כאילו משפחה. אבל כשהתחברתי אליו יותר, אז הוא סיפר לי, שאלתי אותו, איך שרדתם? אז הוא אומר, תאמין לי, אני לא יודע. היינו בגטו, ובאיזשהו שלב ברחנו. והגיעו ליער. והיו גונבים קצת ירקות מעט זה, והתחברו שרדו. הוא אומר, המצב הוא טוב כשהגיעו הפרטיזנים. הגיעו הפרטיזנים, מפקד הפרטיזנים אימץ אותי. אמר לאחר מלחמה, אתה בא איתי. והיות והוא לא גדול מטבעו, היו שולחים אותו לתצפיות, לתשמועים. הוא מהאזור, הוא היה בפולין, באזור שהיום זה אוקראינה. ככה שהוא מבין את השפות. יום אחד הוא היה בתצפית והוא ראה שני פולנים. והיות והוא קטנצ'יק, אז הם תכף, הוא שומע שהם אמרו שזה יהודי. לא חשבו פעמיים, אמרו לו, תוריד מכנסיך. אבל היות והוא היה בפרטיזנים.
הוא אומר, הכניס את היד לכיס והוציא אקדח, הוא אומר, אם אתם לא מסתלקים מכאן, אתם מתים פה על המקום. אז ככה, הוא יליד 30-31. המלחמה פרצה ב-39. המלחמה נגמרה ב-45. ככה שהוא היה בן 15, משהו כזה. את הסיפור הזה ניהל ילד בן 14, בן 13-14. אלה החיילים שהיו לי. וממר מוז... המקף שלהם, זה היה כמו אבא שלהם. את זה לא סיפרת, שהיית ממקף שלהם. תספר איך נהיית ממקף שלהם. חשבתי שאתה היית חובש. באיזשהו שלם נמאס לי החובשות. כן. ושלחו אותי לקורס ממקפים, ואז שהייתי בקורס ממקפים, הביאו את המחלקה הזאת. שכולם היו... ניצולי שואה. והיו כמה מהסורים שמאכשרת בית אורן. הם היו מחלקה אחת. וכשנפגשתי איתו אחרי המון שנים בחתונה הזאת שאמרתי, הוא כבר ישב על כיסא גלגלים כי פישלו בסורוקה, פישלו משהו בקשר הגב, שהוא התלונן על כאבים בגב, ובמקום ניתוח כזה, אז נתנו לו, והוא אומר, אני... שלוש פעמים הוא היה בסיפור הזה, בפעם השלישית הוא אומר, הרגשתי שאני משתתק. והוא נסע את הנכדה של בת דודתי, ונפגשנו בחתונה. לא, הוא נסע בן שלו. הנכד שלו. ואני נפגשתי עם השמוליק בחתונה, והוא על כיסא גלגלים, התחבקנו והוא דאג, הוא דאג להכריז שכולם ישמעו. מי שרצה ומי שלא רצה. זה היה המפקד שלי בפלמ"ח. וככה, זה היה המפקד שלי בפלמ"ח. והוא, שנינו בכינו. איפה הוא היום? איפה משאבי שדה? הוא כבר קצת... אלצהיימר. כן. יש לי בחורה הזאת שהצלחה בת 17, אם אתה תרצה עוד לנסות לדובב אותה... היא גם במשאבי שדה? כן. וגם אחותה. ו... שנייה אחת, אני חייב... ומאז שהיינו במשלטים של קשר הגיא, אז הייתה פעולה אחת שיצאנו, לא יודע. היו המון חיילים, כל הגדוד. הלכנו לדבר שנקרא רכס התותחים, שהוא ישב מעל לטרון, כאילו מצד מזרח. הצליחו לקחת את זה, אבל הירדנים בהתקפת נגב סילקו אותנו. והשארנו שם הרוג אחד שהוא היה... אולי הסמך מ"פ שלנו, יאיר רוזנבלט מעין חרוד. וגם לא סיפרתי, כשישבנו שם על המשלט, היה לנו המ"פ מוטי אפרתי מקיבוץ גבע. איך רפול אמר עליו שהוא קורץ מחומר של רמטכ"לים. הוא היה בחור יפה והוא היה לעניין. כשעלו למשלט, אז הלכה אחת מהסיירות, מכיתת הסיירים, הייתה לנו בחורה. אביבה רבינוביץ', שגם עליה מגיע הסיפור.
והיא אמרה לו, בוא אני אראה לך איך ומה. למי היא אמרה? למוטי, לממפי. והוא משום מה לא כך אהב שבחורות כנראה מתערבות לו בפיקוד. הוא עלה על מוקש וחטף. והורדנו אותו באלונקה. אין אמבולנס, אין קשר, אין בטיח. לקחנו אותו במסעית להדסה שירדה מהר הצופים והייתה במנזר, ברחוב הנביאים בירושלים. וכמובן, אתה מגיע, זה היה נדמה לי יום שבת, עד שאוספים צלם, ועד שאוספים מנתח, ועד שפה ושם. ואמרתי להם, אני רוצה להיות בניתוח שלא יהיו פישולים. נסענו, לקחתי עוד בחור שהיה איתו במחלק, הוא הכיר אותו מקודם, הוא מת לנו. הממפי, עד שהתאספו, ועד שבאו. הוא נפטר. ואז אין טלפונים ואין זה. הוא היה בן קיבוץ גבע. לקחו משוריין והביא אותו לפנות בוקר, בלי להודיע, בלי כלום, למשק. ככה. זה מה שזכור לי. יכול להיות שהספיקו כן להודיע, אבל... ובאותו זמן שישבנו שם, אז ביום אחד, אני לא זוכר, אני חושב שזה היה הפוגה ראשונה, אולי שנייה, הלכנו משער הגיא, כל הפלוגה, ויום אחד לקחנו את הכפר הערבי צורעה שיושב מעל צורעה של היום, היה ישב למעלה לגבעה למעלה, ואני חושב שאני לא זוכר אם זה באותו יום או באותה מכה, אני חושב שלא, שזה אולי היה יום אחר. לקחנו את משטרת ארטוב. זה אנחנו היינו הגדוד הרביעי. ובארבע אחר הצהריים הייתה צריכה להיכנס הפוגה. אז התחלנו ללכת לאורך הכביש. נדמה לי קוראים לכביש הזה 38 היום, שעובר משער הגיא לבית שמש. באזור צומת שמשון. שמשון, נדמה לי, לנוחם, נדמה לי שזה תמיד שם הכל, אתה שומע בתנועה, תמיד שם סתום. את הדרך הזאת עשינו רגלי, ולקחנו את משטרת הרטוב. היה משהו מיוחד, אתה יכול לספר על הקרב הזה? מצאנו משטרה ריקה. המצרים ישבו וברחו, אבל אחרינו היה צריך לבוא הגדוד החמישי, ואם זה מסתדר לך בראש, הגבעה שמדרום לארטוב, למשטרה שם, יש גבעה שהיום עליה בית שמש שם. יש למטה תחנת הרכבת, או פסי הרכבת, ולמלמעלה יש הגבעה, ובדרך למשטרה אני הלכתי בתור ממקף, אני לא בטוח, ועל ידי היה בני מרשק. ואנחנו, כשהתקרבנו יותר, אז יש שם עבדי ליד, ומהגבעה ממול ירו עלינו. אבל נשארנו בחיים. אחרינו
צריך היה לבוא הגדוד החמישי ולקחת את הגבעה ולהשתלט עליה. ואז בארבע נכנס הפוגה והצליחו לכבוש חצי גבעה. ואז קראו לזה המשלט המשותף. שבמשך הזמן איך אני אגיד לך, מאוחר יותר נהרג שם הממפד של הגדוד החמישי, ג'ימי. קראת, אתה מכיר את הספר חברים מספרים על ג'ימי? אז הוא נהרג באותו מקום. זה הכל, מאחר שאנחנו בסביבה הזאת, אחרי שגמרנו את המשלטים של שער הגיא, עברנו למשלטים שיושבים על מעלה החמישה, הר הרוח. או, שכחתי עוד להגיד משהו. לפני שעזבנו שם, אז יום אחד הלכנו לעלות על הטרון עם כל הכוחות שהיו. הייתה לנו מפקדת מחלקה, כן? גיל דרוקר מכפר יהושע. והיא לקחה אותנו לאורך דרך בורמה, עד שהגענו למקום אחד. אני לא יודע מה היו התוכניות ואיך ופה ושמה, והגענו למקום אחד שפה לידינו ואדי, מאחורינו הוואדי חתר בער, היה מצוק כזה, ופתאום טרח, קליעים נתקעים בתוך הסלע. הם עמדו וצלפו עלינו בתותח. מזל שהיה ואדי ואנחנו הצלחנו לקפוץ פנימה. ואז אמרו לנו, זה הניסיון היחיד שלי שהיה בכיבוש של הטרון. אמרו לנו לחזור. אבל זו תחושה מחורבנת שאתה מטווח על ידי תותח, עם פגזים כאלה יכולים להשחיל אותך כמו כלום. אז כשישבנו על המשלטים של מעלה החמישה, יום אחד לקחו אותנו, את הפלוגה שלנו, אני לא בטוח, אני חושב ש אולי המ"פ היה עמי לימן מעין חרוד, או שמחה אסף מכפר יהושע, אני לא זוכר בדיוק. ואז הלכנו להמשיך את הפעולה שהגדוד החמישי לא הצליח. אנחנו הלכנו מהמשלט המשותף והגענו עד בית ג'מאל. משום מה קראו לזה פעולה פרטית, כי הגענו לשם ותכף החזירו אותנו ושמו במקומנו את אנשי הגדוד החמישי בדרך. את הדרך עשינו באוטובוסים, בדרך חזרה מול בית שמש, פה בית שמש ופה, אם אתה יודע, מצד שני יש כביש, בית שמש העתיקה, עלינו על מוקש. מה זה עלינו? אחד? האוטובוס. אה, האוטובוס. מוקש נגד רכב. כן. בחור אחד שלנו נהרג. וזה היה הידיד שלי, שהוא
עלה מהונגריה. הוא היה בוקסר. הוא אמר לי, תראה את האף שלי. כנראה מוציאים להם את עצם האף בשביל שלא ייפגעו. ובתור הונגרי, ואני בתור חובש, אז הוא קרא לי סנדלר. מה זה? סנדלר. סנדלר. והיושקה הזה נהרג לנו, וקברנו אותו יחד עם ג'ימי, בדיוק באותה מכה. כן, תמיד כשאני מגיע לקריית ענבים, אז אני פוקד את קברו. אני לא יודע אם הוא מאנשים שיש להם משפחה או אין להם משפחה, אבל לעתים אני מגיע לשם. והבסיס שלנו, וכל הזמן משלטים. וזה דבר מאוס. זורקים כיתה על איזה גבעה. אני אפילו לא זוכר איך היה מגיע המזון שלנו. והיו אומרים לכם להתחפר מיד? שום דבר. לא? אני לא זוכר, לא. בקרבות מאוחרים כן אמרו להתחפר. שם לא אמרו לנו. שם לא אמרו. ואתה כל הזמן ממקף של החברה האלה. של החברה האלה. ועברנו מערי ירושלים, הגענו למחנה ישראל. לא ידוע. איפה זה? כשאתה נוסע מבני אתרות. כן. לשדה התעופה. של אתרות? מבני אתרות, מוויל אלמה. כן, כן. ללוד, לשדה התעופה, הפנים שלך מצפון לדרום, כשאתה נוסע. מצד שמאל, יש לך היום תעשייה אווירית, משהו שם. פעם היה שם מחנה צבאי בריטי עם גגות מפח כאלה. זה היה מחנה הקבע שלנו שם. ומשם היינו יוצאים, לשם היינו חוזרים, וישבנו פעם אחת במקום שלקחתי את הכיתה וזרקו אותנו שם על איזה גבעה, על אום זרע, שזה בערך כולה, אני לא יכול להגיד. כולה? כולה, אתה יד פתח תקווה. מזרח לפתח תקווה. והם היו הכשרה. ולידינו היה מגדל צדק, המחצבות של ראש העין שם, שפעם קראו לזה מגדל צדק. והייתה שם מין, אני לא יודע איך להגיד לזה, מצודה, אורחן, היה שם בניין ענק. במגדל צדק? במגדל צדק. מבצר אנטיפטרוס. לא, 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 זה מצד זה. וזה על הגבעה. עם ישראל דאג כדי לקחת חלק מהאבנים. היום זה שמורת, שמורת טבע, אני לא יודע. יש שם מתחת לאיזה שמורת הירקון, מקורות הירקון. לא, זה לחוט. גם שם ישבנו. על הגבעה, מגדל צדק. כן. יש שם, אם אתה עובר בלילה, לפעמים רואים שזרקורים מהירים על המבצר הזה, היה בניין ענק. זה היה לא רחוק מהאומזרע הזה. ובאנו לשם, טוב אני, כשמדברים על משלטים, התמקמנו באיזה בית, וכמו שהיינו חדשים שם, ואז באנו אחרי מבצע בנגב, שאני אחזור אליו מאוחר יותר,
ואומר לי הממם שלי, תשמע, גלבו הלילה פרות מגת רימון. אני לא יודע איפה אני נמצא, אבל אני לא יודע מה, ו... ועוד במבצע נקראו לי הנעליים. ולאפסנאי לא היה להחליף לי. אז עוד הלכתי, מצאתי אצל המצרים זוג מגפיים. אבל היו שתיים יבניות. אז יצאתי לחפש את הפרות של נגנבו מגת רימון. ושכבתי איפה ששכבתי, בבוקר התברר שהם עברו מתחתינו, אבל אני לא יודע מתי ואני לא יודע. אבל זה היה גם כן, ואז אנחנו יושבים שם באום זרע הזה, ויום אחד מגיעה לנו מסעית, כי המחצבות של בגדל צדק הושבטו. והעבירו את מגרסות האבן לפתח תקווה. היה מצד אחד מוסד עלייה שמה, אם אתה יודע מה זה שמה. ובדרך מפתח תקווה לראש העין, שמו את ה... היו מביאים אבנים וגורסים אותם. לעשות חצץ, בנייה, אני עוד לא יודע. הגיע לנו מסעית, ואלה חברי הכשרה, מה יותר פשוט? הוא רוצה לקחת אבנים. אנחנו נעמיס לך אבנים, זה גרעין, הכשרה, זה ילך לקופת ההכשרה. נדמה לי, מילאנו לו מטרסה, לא, מילאנו מסעית אבנים, קיבלנו 50 לירות, הוא היה מבסוט, ההכשרה הייתה מבסוטה. וזהו, וזה נמשך, ו... ותחושה מחורבנת לעמוד בלילה לשמור ככה לבד על ה... אני לא זוכר אפילו אם אמרו לנו מה לעשות, איך ומה להתנהג, ויצאנו. ואז הגיע בין לבין מבצע חורב. ואז, ואיך זה היה? אז אנחנו לא כל הזמן, ממשלטים לפה, קצת מנוחה, קצת אימונים, ואומרים לנו, אתם יורדים מהמשלטים ואתם יוצאים לחופש. ואז לוקחים אותנו למבצע חורב. מבצע חורב ארך בערך חודש ימים, משהו כזה. הלכו מבאר שבע, דרומה, הגיעו עד עוג'ה אל חפיר, שהיום זה ניצנה, ואחר כך יחידות הפשיטה הגיעו על דלריש, ביר חסנה, זה אנחנו לא היינו. איפה אתם הייתם? הגענו לעוג'ה אל חפיר, שם נסו דרך ואדי אביעד, אם סיפרו לך, נחל הלבן, היות וזה היה חול, אז חיל ההנדסה, התברר ליגאל ידין, שהיה אז קצין המבצעים, שהייתה פעם דרך רומית עתיקה שמה, שמו כאלה פחים, כדי שהמסעיות יוכלו, לא ישקעו בחול, ובאו למצרים בהפתעה מ... אמנם היה קרב על עוג'ה אל חפיר, בסוף לקחו אותו, לקחו את המקום הזה, אז הייתה חטיבה 8, זה... בדיוק איך זה היה אני לא יודע, כי לא אנחנו היינו בקטע הזה. עכשיו לבושתי אני אספר שהגענו לעוג'ה אל חפיר, והמפה היה שמחה אסף, ורצו לעשות משהו קרבי,
אז אמרו, ישלחו אותנו לעשות איזה פטרול לאיזה מחנה מצפון לניצנה, מתחם חטיבתי, מתחם שריון חטיבתי. ואנחנו הולכים. איזה כוח זה היה? אני לא זוכר עם מחלקה. אוקיי. כי היה גם המ"פ וגם הממ"מ שלי. המ"פ סימך אסף, הממ"מ מושב וחצי מכפר עס. זה אני אומר לבושתי. אני לא מתחמק. זה הלילה. ואיך אנחנו הולכים? תותחים מדי פעם יורים פגז, ולפי הנפץ שלו, ההבהק, אנחנו יודעים את הכיוון. היה חנוכה, 48-9. והולכים, הולך איתנו סייר מהגדוד החמישי, אהרון שמי, הוא אומר לי, תשמע, בבוקר גם כן הלכנו ככה, עם פגזים שלנו שעפו על הראש, פגז אחד פספס ונפל והרג את כל מטה הפלוגה. והוא הולך על ידי ומשקשק, והוא סייר. הלכנו לאן שלנו, הלכנו והיה חנוכה, הכל מעונן, חשוך לגמרי, לא ראית כוכב. מרחוק ראינו את העילה, את הזוהר, שהדליקו הגנרטורים באוג'ל חפיר, ששם זה. והיו גבעות, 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 ואז לקחו את הכיתה שלי, חלק מהם היו רובם היו העולים האלה, ואומרים לי ככה, אנחנו עוצרים פה, אתה מתקדם עם הכיתה שלך עד שאתה נתקל בכוח אש, אתם לא יורים, אתם לא מסתערים, אתם חוזרים. אנחנו, זה מה שאמרו לנו, כן? הלכנו, הלכנו, עד שיבוא עלינו. חזרנו. הכל היה חשוך. הגבעות, אחד דומה לשנייה. התברברנו. ואני הולך, ואני הולך, ואני הולך, ואני הולך, ואני אגיע למתחם של החטיבה, לגדר תיל ששם. מה אני עושה פה? אין לי קשר עם ה... אין כוכב, אין שום דבר. מה אנחנו עושים? אז הלכנו לכיוון האור של אוג'ל חפיר ששם. הולכים והולכים, פתאום אני שומע באמצע הלילה צעקות. נוח, נוח, איפה אתם? אז הממ"מ שלי, מושב וחצי, ראה שאנחנו לא חוזרים, שמעו את היריות. וכך חברנו עליהם, ואני מודה שפספוס. ואז אחד מהחבר'ה האלה שהיו לי בכיתה, באותו לילה הרק. יוינה. ולא... לא סלחתי לו. עד שנפגשתי איתו יום אחד אצל השמולי כזה במשאבי שדה, הם חברים טובים, הוא גר בבאר שבע, לא דיברנו על זה. ואז אחרי שחזרנו והתחברנו ו... בדרך חזרה, יש לנו פה בחור אחד שהיה בגדוד החמישי. אם תרצה, נתן לך גם את הטלפון שלו. חסיד. ואז הוא מספר לי שיום אחד בלילה פתאום הוא שומע צעקה, נבלות, אל תראו. אנחנו בדרך חזרה,
עלינו כאילו על מערב של הגדוד החמישי, והוא הצליח לדעת, אני לא יודע איך, היו יכולים... והנה אנחנו המשכנו... וכל החיים התנהלו באוטובוס. ירדנו לנגב באוטובוסים, כל הציוד, כל החפצים היו באוטובוסים, ואנחנו, אחרי תקרית עם המתחם החטיבתי, אנחנו ממשיכים בתוכנית, ואנחנו הולכים עם אורך, לאורך הגדר, כמו שהיום, מניצנה לכיוון רפיח, עולים צפונה. והמצרים, מדי פעם, אנחנו מגורשים אותם מפה, הם כבר התחפרו במקום אחר, וזה... כל לילה הייתה הרבה, הרבה הרבה לא התקדמנו, אני לא... לא זוכר, אולי כן, כי זה הכל היה... והייתה שערה, ש... ואז במבצע הזה היו המון, המון חיילים, המון. אז היה כבר קצת שריון, יותר זחלמים, כי היו בסך הכל 4 טנקים, 2 קרומבלים ו2 שרמנים נדמה לי. את הקרומבלים גנבו אנגלים, חובבי ציון, שהם גנבו את הקרומבלים והביאו אותם לארץ. ואולי תמורה, אני לא יודע איך, זה היה בכוחותינו. והיו יחידות פשיטה עם ג'יפי וזחלמים, שיירה עד אין קץ. והנה יום אחד זכור לי אחר הצהריים, והכי נורא פחדתי, זכור לי היה מיד מרדכי, המטוסים. הם צוללים עליך ויורים. והייתה שיירה. ואני לא יודע, ולאורך הכביש, הייתה גדר. הכביש היה כאילו בצד המצרי. הגדר הייתה לצידנו. נפתחה הדלת של האוטובוס, עלית על גדר. היית צריך לצאת, והיית יוצא על הגדר, מול הגדר, והיית צריך... לא זכור לי... איך אכלנו ואיך... מה שכן, היה קר. הקור הוא בלתי נסבל. והנה יום אחד אחר הצהריים, אנחנו באוטובוס, ואני לא יודע איפה ומה... מישהו צועק מטוסים. אלו זה חגיגה לתפור עם ספיטפייר שערה כזאת ארוכה. אבל אולי זה מזלנו, שהם היו מצרים. אמרו מטוסים, ישר רצנו לחולות על יד. עזבתם את הרכבים ו... נפתחו, כולם התפזרו. ואני אומר, שכב לידי בחור. אני אומר לו, אם אנחנו נשכב לפי כיוון המטוס. לא ניצב לו. אני לא יודע למה אמרתי לו מאיפה בא לי ההיגיון הזה. ואז המטוס, במקום לתפור את כל השיירה, נוסע לרוב החכם. ואז לכולם היו רובים צ'כים, ואני הצלחתי לקחת רובה שלל אנגלי. היה לו במחסנית 10 כדורים. לצ'כי היו 5 כדורים. והנה אני רואה שמטוס צולל,
ואמרתי לעצמי שמפה אני חי לא יוצא. ואתה רואה את ה... את הנתזים, לא יודע, את הפגיעות אש שמתרומם, וזה הולך ומתקרב אליך, ואמרתי, מפה חי אני לא יוצא. התיישבתי, והתחלתי לראות בו, ברווה. אני חושב, לא היה לי הברן ביד, בטח הייתי פה, כי ראיתי את הפרצוף שלו. זה שכב לידי, קיבל כדור ברגל. של 0.5, אתה יודע מה זה? פגז כזה. ומזה יצאנו בחיים. ואז היה סיפור ש... אז תעלת סואץ עוד הייתה בידי הבריטים. ואני לא יודע מה, יום אחד, זה כנראה זה שהיינו בסיני והכוחות שגילו שלנו הגיעו עד אל הריש או עד משהו, הם שלחו, אני לא יודע איך לקרוא לזה מטוסים, האנגלים שלחו מטוסים, אולי להפחיד, אולי להרתיע, שלנו הצליחו להוריד להם 5 מטוסים. מה קרה לטייסים אם יצנחו, אני לא זוכר. אני חושב שלפחות אחד צנח, כי אחד החבר'ה שלנו לקח את השעון שלו, נדמה לי אחר כך החזיר, אני לא בטוח. ו... המשכנו. ואז המורה הייתה באיזשהו שלב, שתמיד שהלך לנו, אז חובבי ציון דאגו שתהיה הפסקת אש, שתהיה הפוגה. כשקיבלנו על הראש, אז דווקא נתנו שיתנו לנו. מאז זה נמשך עד היום. ואז אומרים, מחר ב-4 נכנסת הפסקת אש. או עוד יומיים, אני לא זוכר. ואז נסענו עוד קצת צפונה, ואמרו לו, אם הפסקת אש, והמצרים ישבו ברצועת עזה. זה החורף, היה קר. ו... אמרו, אם הם, אנחנו יושבים ב... הולכת להיות הפסקת אש, הפוגה, אז אנחנו חוסמים להם את הכביש וחוסמים להם את, את מסילת הברזל. הייתה אז עוד תנועת רכבות. ואז אנחנו הולכים כל הלילה, והקור... שלא נדע. ומגיעים הסיירים הובילו אותנו לאיזשהו נקודה. אתם תשבו פה, אתם תשבו פה. הכיתה שלי ישבה ממש 10-15 מטר מהכביש. איפה פלוג... כל הגדוד התיישב על גבעה אחת גדולה. אמרו לי, בדיעבד לא הייתי, שזה נדמה לי שדות הייתה שם, המושב שדות היה שם. אם זה באמת אכן, אז היה צריך ליישר שטחים גדולים שם. אבל לא הייתי, אני לא רוצה לומר. וזה היה קר, היה חורף. הגענו לאן שהגענו, החבלנים... מקשו את הדרך ליד הכביש, החבלנים פוצצו את מסילת הברזל, ואמרו לנו, תתחפרו, לילה.
אתה חופר בחול והוא נוזל לך חזרה. בכל אופן, לקראת בוקר הייתה לי חפירה רצינית, ואז התחיל הרוח. והרוח שדרך המכנסיים העיפה חול, שזה אפילו דרך המכנסיים דקר לי. ואיפה לקחתי ו... פרסתי על הבור צמיחה ושמתי חול בצדדים ונכנסתי למט. ובבוקר אני לא יכול לקום, כי כל כך הרבה חול נפל עליי. ולילה קודם נקבר לנו מישהו. אבל איכשהו יצאתי. ובוקר, ואנחנו מתארגנים, וטרח, אנחנו רואים מכונית, כנראה על הכביש הציבו אולי מסעית, אולי משהו, הם נאלצו לנסוע בשול, עלו על מוקש. המצרים. המצרים. אחד ועוד אחד, ואז הצליח נושא ברנט. מה זה ברנקרר? כמו שלנו יש זחלם, לאנגלים היה... הצליח לחמוק. הגיע כנראה לרפיח, ואמר שאנחנו יושבים על הדרך, ואז הם התחילו להפגיז אותנו. מה זה להפגיז? גשם. כשמפגיז, אין לך מה לעשות. ישבתי עם השעון 4 שעות. ולא ספרתי שעות, ספרתי דקה. כל דקה, 12 פגזים. כל דקה, 12 פגזים. עשיתי חשבון, 720 פגזים בשעה. שרפנלים ומרגמות ומה לא. ו4 שעות ככה, כמעט 3,000 פגז נפלו עלינו. ופתאום מסתרר שקט. כשהסתרר שקט, אז אמרו לנו, לכו להתבצר. ואז אני זוכר שהלכתי עם חבילת טייל כזאת, עם קונצרטינה כזאת, ופתאום אני רואה משהו באוויר. רגע, עכשיו, כן. הבנתי, למעלה לגבעה ישב תותח 6-pounder. ואז כשנפסקה ההפגזה, הם שלחו טנקים עלינו. כל זה הפסקת אש. לא, לא, זה עוד טרם הפסקת האש. אה, עוד לפני הפסקת האש. הפסקת אש הייתה צריכה לבוא ב-4, משהו כזה. אה, אז זה לקראת האש. לקראת. מלפני הצהריים, ישבנו בהפגזה, אחר כך הם שלחו עלינו טנקים, ואני ראיתי את הכלי, האנטי-טנקי, הנונטט, ה-6-pounder, ישב למעלה, והבחור הזה הצליח בדקות ספורות להשמיד 5 טנקים. אחד אחרי השני הוא השחיל אותם. בחור רוסי הוא היה. ואז ניגשתי אליו, והוא אמר לי שהטווח האופטימלי הוא, אני כבר לא זוכר בדיוק, הוא 800 או 1,000, זה היה לו 1,500, 1,600,
על עיוור הוא הוריד 5 טנקים. ואז בכל זאת הם המשיכו מדי פעם לזרוק פגז של מרגמה ופה ושם ו... זה כבר אחרי שהייתה הפסקת האש. ואז כבר לא יכולתי, כל כך הרבה זמן ישבתי, הוצאתי את הראש, חטפתי רסיס כאן. עד היום יש לי פה רסיס בארובת העין. אמרו, לא נוגעים, לא מוציאים. ו... הקור הוא היה כל כך נורא, ש... אני וחבר, אני וחבר, לקחנו כמה שיחים שגדלים שם, שיחים שגדלים שם במדבר, ושמנו אותם בתור מזרון, אז לא היו שקי שינה, לא היו מזרונים קלים כאלה. תשכב עם שמיכות צבאיות כאלה על אדמה קרה. שמנו צמחים כאלה, ואז המצרים, לקחנו כמה שמיכות מהם, נוסף לאלה שלנו. היו לנו 10 שמיכות, ואי אפשר היה להירדם מהקור, כל כך זה לגביי. ובקיצור, נפצעתי ושלחו אותי הביתה וחזרתי, ו... עד שבעיני מישהו זה לא מצא חן, ונתנו לנו אולטימטום לפנות את סיני. ואז במבצע הזה, באחת הפעמים שהיינו בר שבע, קיבלתי את המכנסיים שלי חזרה. והנה אנחנו, יכול להיות שאני משמיד כמה דברים. יש לנו הבחור הזה, חנן, שהוא היה בגדוד החמישי, גם כן, קפצו, אנחנו משלט, הם משלט, פה, שמה. חיכו בבוקר, לפנות בוקר שתבוא מישהו מחטיבה 8 עם המשוריינים שלהם. וזו הייתה סופה של חול, משהו ככה. והגיעו משוריינים, וזה היה משוריינים של המצרים. ועם להב יורים, הם גירשו את כל החבר'ה שלנו, השאירו שם את המכנסיים. ואם תראיין אותו, הוא יספר לך את זה. רגע. נגמרה המלחמה. חזרנו עם כל... יכול להיות שהשמדתי כמה דברים, אז אולי זה יבוא בהמשך. אם וכאשר... תספר לנו על התאנה. רגע. אם? עם נועם. שמצאת את התאנה. נו, זה כבר... כן, זה משהו ש... היא הזכירה לי... נחזור כמה צעדים אחורה. שהנכד שלנו לפני גיוס אמר לי, סבא, בוא נעשה טיול. איפה אתה רוצה? איפה תיקח אותי? ואז אני לוקח אותו איפה שהיינו על דרך בומה. בסביבות ירושלים. לא סיפרתי שהיינו ב... מה שהיה בין השאר במשלטים, היה גם בית נטיף, ופה ושם, בלי סוף. ואז אני לוקח אותו ליד שער הגיא, שם איפה שישבנו, הפלוגה שלנו ישבה, ואז סיפרתי לו שהנה פה יש, היה מטה הפלוגה, ושם ישבתי, ופה... ואז בדיוק יעל מצלצלת. ואני אומר לו, זה סבתא, בטח תענה לה. סבתא, לא תאמיני. אנחנו יושבים על יד התאנה שסבא סיפר לי שהיה, והנה בור המים עוד ישנו. זה במאמר מוסגר, אבל חזרנו מהמשלטים, מהמלחמה שמה, אמרנו להם, אב,
ואומרים לנו, תארזו את החפצים, מחר אתם עולים למשלטים. אמרנו להם, איפה ההבטחה שהיה, שירדנו מהמשלטים הקודם, היינו צריכים לצאת לחופש, והיה המבצע. הגדוד השישי ישב במשלטים, והם צריכים לצאת לחופש. אמרנו, אבל לנו הבטיחו. וזה כבר אחרי המלחמה. אחרי, בסוף, ממש. כן. כמו ש... נגמרה. אתם עולים למשלטים מחר. מחר בבוקר לא צריך היה הרבה. אני אומר לחבר'ה, אנחנו לא עולים למשלטים. זהו. לא סיפרתי שבמבצע נהרג לנו בחור. בחורב? בחורב. שמוליק יחיה. שהוא היה בחור ממצרים. הם באו ארבעה בחורים יוצאי מצרים, הצטרפו לפלוגה שלנו, והוא נפגע כנראה ברגליים, ועד שזזו איבוד דם, משהו נהרג לנו. ואז אומרים לנו, אתם עולים למשלטים, ואני אמרתי, לא יהיה כדבר הזה. איך היו עולים למשלטים? הייתי לוקח את הפורי סמיכה, שם את המזרון ושם את הסמיכות ומה את המסטינג שלי, ועושים הרמה. הייתה באה מסעית, זורקים את כל החפצים, מגיעים, כל אחד מזהה את החפצים שלו, ו... אבל פה עשינו הרמה, לא עולים למשלטים. והיו בינינו, אמרתי, אנשי גחל, שחלקם היו נשואים. אנחנו היינו עוד פרגיות, צעירים, לא... רווקים. בטוח. לא היה צריך הרבה, כל הגדוד ישבו לחפצים, ולא עולים למשלטים. הבטחתם? תקיימו. נהרגו לנו בחורים. לא אמרתי שבין ההרוגים הייתה בחורה אחת, חווה לויצקי, שהייתה, נדמה לי, חובשת, והיא הייתה עוד יחידה, והיא נהרגה. בפגיעות ישירות נהרגו לנו שישה אנשים. ואם אתה מגיע להר הרצל, יש מקום אחד שאתר שהוא מיוחד לאנשים כאלה שהם נספו עוד, נהרגו, ללא שום קרוב וגואל, ויש שם מקום מסוים, וחווה לויצקי מופיע ביניהם. חיילים בודדים. זה לא בודדים. בודדים יש לו בבית היום הורים בחוץ לארץ. כן, כן. שם אין. לא עולים למשלטים. בא המ"פ, וקודם כל הוא צועק לנו שאנחנו אידיוטים, ושככה לא... אבל אמרנו, אבל הבטיחו. דיבר, לא שכנע. הלכו, הביאו את המגד. זה היה דדו. לא עזר. אני אומר לך בקצרה, הביאו את מפקד החטיבה, יוסף לטבנקין. ואנחנו אומרים יוסף ל... אח שלו היה ממקף איתנו במחלקה. הובטח, כשירדנו במשלטים, לא, טרם שלינו למשלטים לפני המבצע, בסוף המשלטים אתם יוצאים לחופשה.
וגם למחת זה לא עזר. אז הביאו את אלוף פיקוד מרכז, את אלוף צבי איילון. לצבי איילון הייתה גיסה בכפר ויתקין. הכרתי אותו. אצלנו בבית הוא היה גרישה. וגרישה החליט שמגיע לנו חופש. ושהגדוד השישי ישבו עוד שבוע במשלטים. שום דבר לא יקרה. אז זהו. אוקיי. ואז הלכתם לחופשה? כמה זמן? בטח, שבוע, אני יודע שבוע. כמה. ואז חזרתם? ודאי חזרנו. מילה זה מילה. כן. וכמה זמן עוד נשארתם עד ששוחררת סופית? בוא נעשה חושבים. בראשון לא שם? לא, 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 לא. מבצע חורב, שמוליק נהרג ברביעי לראשון. 49. ואני שוחררתי בראשון לשני 50. ב-50. אז... כי אם היית קודם, לא חשבו. התאריך הגיוס כאילו היה הראשון לשני 48, ואז כאילו חוילת, שנתיים לאחר מכן, בראשון לשני 50 היה תאריך השחרור. שחררו את כל ההכשרות בתאריך הזה. לא, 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 ההכשרות שוחררו קודם, כי הם הלכו להתיישבות. עכשיו, אחרי שהשתחררת, חזרת לכפר ויתקין? כן, אבל היה, לא גמרתי עוד, היה לי... סליחה. פרק, פרקים נוספים. אוקיי. אבל רגע, שנייה. אני רוצה לשאול מה. תגידו לי אתם. אם זה מתי שישעמם לך, תגידי. 7:30. תגידו לי כמה אתה יכול לדבר, לא כל... אוקיי. והמשכנו עוד פעם בשגרה של המשלטים, עד שבאיפשהו קודם שוחררו ההכשרות, הם הלכו להתיישב, ובאיזשהו שלב פירקו את הפלמ"ח. שזה היה כאב גדול. אבל אחרי שפרקו את הפלמ"ח, קודם לכן נכבשה אילת. הוא מרשרש. הוא מרשרש. לא הייתי בכובשים. אבל אנחנו החלפנו את הכוח שישב על גבול ירדן. ואני לא יודע איך, אבל זה היה הגדוד החמישי, לקחו אותו והעבירו אותו. ההכשרות שוחררו, הגדוד הרביעי פורק. אני לא זוכר, יעלה הייתה בבאר שבע, והיא אומרת, חלק מהאנשים הגיעו למחוז הנגב שהיה בבאר שבע. נו בסדר, הכרת את דוד גיבול, איפה הוא? דוד גיבול ואורי... אורי ציז. אורי ציז, ועוד כאלה שהם היו... לא משנה, אני לא יודע לאן השאר הלכו. אותי משום מה סיפרו לגדוד העשירי של הפלמ"ח, שזה היה יחידת הסיור, אבל ממנו שלחו לערבה פלוגה. קצת משוריינים, קצת זחלמים וקצת ג'יפים. המפקד היה גיורא רייכמן מתל יוסף. ויצאנו, כמה שזה אירוני, ביום שהיה מצעד צה"ל בתל אביב שלא צעד. המצעד שלא צעד. כי לא היה רדיו, לא היה זה, אבל זה השתמש... התחיל המצעד, ו...
האנשים התנפשלו פנימה ולא נתנו לה... התפזר. אה? התפזר. לא, לא, המצעד לא צעד. ואנחנו בדרך דרום עליה. והגענו למקום שקראו לו אז הג'רנדל. כי ממול יש משטרת ג'רנדל בירדן, כך אני חושב, שמשום מה קראו לזה, הפלוגה של הגדוד החמישיש ישבה על גבעה, על משלט כזה, פה עברה הדרך, ואנחנו מערב לו, על שטח פתוח, התפרסו הג'יפים, הזחלים, המשוריינים, והיינו נוסעים יום לאילת, יום לסדום. מתחלפים האנשים, וזה היה מעניין. במקום להיות חיל רגלי, לסחוב את התרמיל על הגב, אז אתה נוסע עם הג'יפים ו... והתאספו לשם כל מיני אנשים. יום אחד בא ידיד שלי, ינקל רכש. והוא אומר, שמה? אומר לכולם. ואתה יורד לנגב לשלושה חודשים. אין טלפון, אין חופש. ואתה אוכל מנות קרב. כמה אתה יכול לאכול? ואז ינקל רכש חוזר, עשיתי עסקה. מה שכן, כשירדנו לנגב ראינו שכל האזור, בערך איפה שקיבוץ יעל, ואיפה דרום היה ג'רנדל, זה משטח אחד גדול, אם זכור לך, והוא היה מלא בשורה. הבדואים ידעו לנצל את המים ש... כי זה היה משטח, לא היו ערוצים, לא היה... וזרו חיטה, היא גדלה פחות ימים מחיטה. וישבנו שם בספיק זמן שהיה שם גם הגורן. למרגלות המשלט של הגדוד החמישי, הם עשו את הגרנות שלהם. והם דשו, גמלים הסתובבו ו... בא ינקל רכש ואומר לנו, עשיתי את עסקת חיי. אנחנו נתן להם את הקופסאות של אלוף, והם יתנו לנו פרות. מחר. הוא לקח כמה חבר'ה, למחרת יצאנו עם הג'יפים, לקחנו את מפקד הפלוגה מלמעלה, את אורי ביידאץ', ונוסעים לעשות את עסקת חיינו. כמו שאנחנו יורדים, אז גמל אחד מסתלק, ועוד גמל מסתלק עם האיש. ועוד ועוד, עד אשר באיזשהו שלב נפתחת עלינו אש. מזל שיצאנו באור שינינו, אף אחד לא נפגע. וזהו, זה בין השאר. ופעם נוסעים צפונה, ופעם נוסעים דרומה, ויום אחד יוצאים למסע של כמה ימים, עולים במעלה נחל
פרן, איך קראו לו? אני לא זוכר איך קראו לו בערבית, בטח יבוא לי. שהוא מגיע למעשה להר הנגב, לרס רמן שם. ונוסעים בשיירה של, של ג'יפים, ואנחנו מסתכלים, לא מבינים איך, מה, אלה שכבר למעלה, פתאום הם מתעטפים בשינלים. אנחנו ירדנו בחום של יוני-יולי, משהו כזה, ולמעלה קר, זה את ה-1200 מטר, אני יודע כמה שם. כשעלינו לבנה, למעלה, הבנו מה, למה הם התעטפו, ו... זה היה חוויה ש... ואז ראינו את מכתש רמון, אז היה ואדי רמן, שעוד לא היו בדרכים ולא לא קלקלו, והוא היה יפה, וזה היה... וזה היה חוויה. ראינו במעלה שכנראה... נסעו שם, כמה מכוניות נשארו בדרך מהירידה לאילת. בכל אופן, זה היה חוויה. ועוד חוויה נוספת הייתה לנו. יום אחד מביאים לנו איזה בחור תימוני, אמרו שהוא היה בחטיבת הנגב, בחור אמריקאי, איזה חצי אינדיאני, בירידה של חטיבת הנגב הוא ראה מקום אחד שבמכות, במפות, אני לא יודע איך קוראים לו בעברית, קרק, קרק, זה מין חמדה כזאת ענקית. הוא רוצה לגדל בקר. היה יורד בכל מקום, לוקח את העת המתקפלת הזו, חופר, אולי למצוא לחות באדמה, אני לא יודע מה. שום דבר לא יצא מזה. אבל לנו הייתה חייבה לטוס בג'יפים בחמדה הזאת, קילומטרים. זה... ומה הם היו לוקחים? מה שאין יהב. אז היה מין... קיר בטון כזה, שיצאו ממנו נביאות. כנראה הבריטים סידרו שנביאות ייצאו, והיינו ממלאים את, את העוקבים. אתה נוסע את זה, אני יודע כמה, 80 או 100 קילומטר בשביל למלא מים, ומתרחץ, וכל הדרך חזרה אתה מתמלא באבק שהורדת... בזה, זו הייתה חוויה. ויום אחד מחליטים שנוסעים צפונה לסדום לפתוח את הדרך לעין גדי. איך שעבדנו שם בחום הזה, הזזנו עבדים וחנן חסיד, זה שפה היה בחבלנים ופוצץ, חומר נפץ, אבל רחוק לא הגענו. מאיפה באתם? מהג'רנדל שהיינו. היינו עושים צפון, שם זה היה הבסיס שלנו. עבדנו שם, אני יודע, כמה ימים, והרבה לא התקדמנו, וכנראה זנחו את הרעיון הזה. אבל גולת הכותרת היה לנו שם, שפה ישב הגדוד החמישי על הגבעה, ואנחנו ישבנו מערב עלו בשטח מישורי כזה, וממול הגבעה הגדולה הייתה הגבעה הקטנטונת כזאת. בתווך עברה הדרך לאילת. יום אחד יוצא קול קורא, אה,
ואנחנו היינו חבר'ה, אני לא אגיד לך פרועים, אבל חבר'ה שעברו מספיק, מסדר בוקר יכול לבוא לחף, יכול לבוא מכנסיים קצרים, בלי חולצה, בלי כלום. העיקר שהקנה של המקלע יהיה נקי. זה היה הכלל. זה היה מסדר בוקר. לא, לא צחצוח, לא מדים, לא קומטה, שום דבר. והנה יוצא קול קורא ששר הביטחון בא לבקר. פחדתי שאני אפספס את זה. בקיצור, בשעת הצהריים מגיע ראש ממשלתנו ושר הביטחון לביקור. ונערכת לכבודו משמר כבוד, אני לא יודע איך קוראים לה, שעומדים חיילים שהוא עובר בתווך. אפשר לקרוא לזה משמר כבוד. משמר כבוד. מה, מה הייתה מטרת הביקור? סתם בא לבדוק? מה? הוא בא לבדוק, היה, אני לא יודע בדיוק מה, אבל לפני כן היה תקרית עם הירדנים בקילומטר ה-78, שדפקו להם שריון, ואז משה דיין גנב את הגבול כמה קילומטרים מזרחה. אני לא יודע אם זה שייך או לא שייך באותו אירוע, אבל בן גוריון בא למקר. סדרו את החיילים בסך, הייתה פלוגה, מחלקה סדרו שיעבדו בשורות, שאר הפלוגה ישבנו על הגבעה הקטנה שצופה על המסדר. בן גוריון נכנס, אני לא זוכר, לא היו הליקופטרים, הוא בא תחפה בג'יפ, לא זכור לי. מה שכן זכור לי, שסדרו את החיילים בסך, ושר הביטחון הולך עם מפקד הפלוגה בין השורות. מאחריהם הולך חייל אחד לבוש בשינל. בצהריים, של בחום בערבה. וזה היה, ירדנו במאי, אז תאריך, אז היה אולי יוני, יולי, אולי תחילת אוגוסט, משהו כזה. ככה שזה היה שעות הצהריים. והבחור הולך עם שינל. אקסל. אלכסנדר זאבי. איש רמות תושבים. הולך עם שינל, הולך שורה אחת, הולך שורה שנייה, ואנחנו מגחכים. כנראה בגוריון תפס שיש משהו והסתובב. והוא שואל אותו, קר לך? ושמעתי. אז הוא אומר לו, לא, התערבתי. שהוא ילך אחרי בן גוריון עם שינל. שהוא יחמר אחרי בן גוריון. אז זהו. הבן גוריון לא שאל אותו על כמה? לא. אז זה אחד הזיכרונות. כן. בין השאר היו איתנו שם גם גברוש, לא זכור לטוב, מבית אלפא, ועוד אנשים טובים. היה לנו איש אחד שאיננו כבר, שבאנו הנה, הוא בא אחריי, הברשה. זהו, נגמר הפרק של הערבה, חזרנו למחנה ישראל, ופיזרו אותנו, והגענו ל... יחידת הסיור של חטיבת גולדי, גדוד 19,
שהמפקד שלו היה מוסה פלד, של הפלוגה שלנו. ישבנו באפס מעשה, היו לילות שבערבים היינו נוסעים למקשרות, גונבים אבטיחים ואים לחבר'ה. עד שיום אחד אני הולך עם ידיד אחד שלי, לא היה מה לעשות. אז אמרנו לו, בוא נלך לקורס קצינים, נעביר את הזמן. נעביר את הזמן. הלכנו, הגענו למשרד הפלוגה, אז אחד, אולי אני אמרתי, מה אנחנו נלך לקורס קצינים עכשיו? אחרי הקורס נצטרך לחתום חצי שנה קבע. ומה אנחנו הולכים לקורס קצינים? הנה פורץ השלום. עד היום. אני לא יודע על מה להצטער יותר, על זה שאין שלום ושלא הלכתי לקורס קצינים. אז זהו. כן, אבל איך התחמקתם מהקורס? עם הבדיקות? מה בדיוק? לא, זה... אני רוצה להזכיר לך? מה, רפול? לא, ששמתם בשתן, מה... זה בדיקת סוג בריאות, אז זה לא... שכחתי להגיד שבגדוד ערבי, הסגן המפה היה רפול. והזכיר לי עכשיו. אז הסוס... סוג בריאות כזו, היום קוראים לזה כושר קרבי, אז קראו לזה סוג בריאות. גרפול היה מלוחמי סן סימון. הוא נפצע גם שם. הוא נפצע. הוא איבד ראייה שם. אולי שולם סיפר לך. לא, אני... כן, הוא גם דיבר על זה. הוא כן. היה, שולם היה בסן סימון גם. נכון, אבל הוא לא זכר שרפול נפצע. לא חשוב. אנחנו היינו בפלוגה, היינו שני בני מושבים, אז היה לנו על מה לדבר. כן. והנה אנחנו הולכים לעשות סוג בריאות. נכנסתי איתו לחדר של הרופא, הוא נפגע בעין. אני לא יודע אם הוא איבד ראייה לגמרי או חלקית. הוא אומר לו, עצום עין אחת. אז הוא עושה ככה. עצום עין שנייה. אז הוא עושה ככה. זה בעיניים שלי ראיתי. כן. היינו ידידים. כשחזרנו, הוא היה סמך מפה, כשחזרנו ממצא חורב, היו צריכים לרוץ ריצת בוקר. הוא לא היה קם לרוץ, אבל הוא דרך החלון היה זורק רימוני אלם בכדי להעיר את החבר'ה, והוא היה חוזר לישון ו... זה, עם רפול זה סיפור. הגענו לגדוד 19, ולקורס קצינים לא הלכתי. אבל בשביל לא למשוך יותר מדי, אז... מגדוד 19, נהפכנו לגונדת סיור, 17. ועברנו לבית דרס מג'וליס. גולני ישבו בג'וליס, אנחנו עברנו ל... אני לא יודע אם זה היה שייך כבר, העבירו אותנו לשריון או לא, ואז העבירו לנו, אותנו לחירבת מעין, איפה שבסביבות נירים של היום. שמה לימים הגרעין של ניר בנים ישב שמה, קראו לזה צור מעון. ואז אמרו לנו, אז כאילו פחות או יותר היה הקו הירוק של רצועת עזה, ואז על הדרך פעם אחת היה מוקש, פה טרקטור על מוקש, שלחו אותנו לעשות סדר.
אז יצאנו מהבסן, אמרו לנו, פחות או יותר, לא היה קו הירוק, לא היה, נתנו לנו מפה, מי שנמצא מצד זה של הגר, תדאגו. להעביר אותו. להעביר אותו או לראות בו? לנקות את השטח, לא לראות, לא... לא לראות. בכל אופן, מי שיצאנו, עד שהגענו למכרות הגופרית, שם מול בערי, כל הזמן תחת אש. כל הזמן היו מוצבים מצרים תחת אש. במקום אחד, ואנחנו תחת אש, היה מקום שקראו לו שייח נבהן. היה לנו סמל מחלקה בין, הגענו למחלה אולי של פליטים, אולי של, אני לא יודע מה. חבר'ה, לתפוס את הרגולות. אז גם כן, במזל, אנחנו רצים אחרי תרנגולות ויורים עלינו כל הדדים, ואנחנו לוקחים תרנגולות, ובערב הייתה קירה. אז נסענו יום אחד מצור מעון עד יד מרדכי, פעם אחרת עד דנגור, עד שכרם שלום היום שם, עד ה... והיה לנו קטע שבאיזשהו שלב על זה אני לא מספר, שמו לסיורים שלנו, צירפו גם סיירים מצרים. והיה, קראו לזה הסיור המשותף. נסע נסע מצרים ונסעו אנחנו, בכדי ש... היינו פרועים, מה אני אגיד לך? נגמר הסיור, היום כבר חל על זה בטח התיישנות, גנבנו מהם כבשים. שום כבשים עליך. ונמצאו קונים. היה למשל, איפה שכיסופים אני חושב, היה יישוב של האצ"ל. שקראו לו, נדמה לי, נווה יאיר, על שם יאיר שטרן. אבל זה לא אצל שטרן, זה לכי יאיר שטרן. אבל לא חשוב. לא חשוב, מישהו מהחבר'ה האלה. אוקיי. אז זה כבר לא, כי במלחמה הם הלכו, נדמה לי, יחד. היו גדודים של הלכי והאצל יחד, והם חיו מפשיטות מעבר לגבול. ואז היה הצנע. אני אגיד לך שזו הייתה פרנסה טובה או לא טובה. כבש מכרנו בשני שקלים, שתי לירות. לא הייתם צריכים להשקיע בזה, זה לא עלה לכם. זה לא, זה רווח טוב. זה עלה אש, תחת אש. כן, תחת האש, אוקיי. כי אף אחד לא רצה, לפרק הזה כבר אף אחד לא רצה לנסוע. כי אמרו לנו, תיסעו ביום חמישי לחופש, כי זה לא קרה אף פעם. תחזו ביום ראשון, כי זה אף פעם לא קרה. וחזרנו, ואז שלחו אותנו, את כל המלחמה עברנו, ועכשיו נעלה על המוקשים של רצועת עזה. אבל הלכנו, מה לעשות? השתחררתי מהצבא עם 60 לירות. לא מענק שחרור. אמרתי לך שהיינו פרועים. כן. איזה מענק שחרור? מי קיבל אז מענק שחרור? לא. קיבלו 56 גרוש ליום.
כלכלה. ומשם שלחו אותי לקורס סיירים. סוף 49, משהו כזה. זה היה קורס הסיירים הראשון, סמלי סיירים של צה"ל. זה בשביל לקצר את היריעה. ואז נתקלנו בו, בקורס סיירים הזה, בשלג הראשון של שנת 50. היא הייתה בבאר שבע והיה שלג, ואותנו שלחו לגליל לעשות מפה מצבית של משטרת צאסה. ואתה הולך מדיר אל קאסי, שזה אל קוש היום. ולא היה לנו בגדים לזה. ומאז אני... שלג זה לא בשבילי. היה קר, ולא היה לנו בגדים, ואתה הולך בס... אתה לא יודע אם, איך אתה הולך. פה אתה פתאום נופל לבור, כי זה הכל היום על שלג, ו... שלא נדע. כשהגעתם לדיר אל קאסי, הוא כבר היה ריק, נכון? היה ריק, אבל לא, כבר היו בו תימנים. כבר הגיעו התימנים. והצימוק בסיפור, לך תצייר מצבה, מפה מצבית של משטרת צאסה, שאתה קופה כולך בקור. רק בחור אחד, אביעזר יערי. שמעת את השם הזה? שם מצלצל, אני לא זוכר. הוא הבן של מאיר יערי, של מפם, והוא היה אלוף, והוא התריע על... שתפרוץ מלחמת יום כיפור. הוא היה במודיעין, מאז הוא נשאר בצבא, מאז שהיינו בסיירים, והוא התריע, והוא ננזף. והיות והתגוררנו בבתים הריקים, חלקם בדיר אל קאסי, והיו תימנים, והם קמים בבוקר והם רואים שלג. מה זה יכול להיות? מה נופל מהשמיים? מן. ואז הם יצאו החוצה ומילאו שקים של מן. ושמו את זה בבית, מתחת למיטה. ואת הבית חיממו. אז הבית התחיל לצוף. כי הם לא ראו שלג ואני לא ראיתי שלג. כשהתחלנו לראות את השלג, ראינו את זה בערך... בסנג'ין, על יד, יד נתן, איך קוראים לזה שם היום? בין נהריה לעכו. זה על יד נהריה, לא חוק. לא, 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 זה... ראינו את האקליפטוסים שבורים, וראינו את הענפים על הדרך, אבל הצימוק שהסיפור, היקס מנהריה, הלכו עם המקלות של הסקי. על הערים, לחפש קצת... להחליק. כן. יש לי תמונה, שהייתי מבאר שבע אז, הייתי מורסיסית, אם אתה יודע מה זה, בצבא. מורסיסית. בטח, כן. זה היה מצב מאוד יוקרתי. כן. ואנחנו חשבנו את עצמנו לראות.